יפה בן דוד הביאה ביקורת שהיא ביקורת מוצדקת. וזאת הפעם הראשונה בחיים שלי שאני מסכים עם יפה בן דוד. למה יפה בן דוד צודקת? כי היא באה לסמוטריץ' והיא אמרה לו את הדבר הבא. תקשיב, אתה רוצה לקצץ למורים? יופי. אבל סמוטריץ', תקצץ לכל המורים. יש פה מורים שלא קיצצת להם. לאיזה מורים סמוטריץ' לא קיצץ? על יסודי? לא. בלי קביעות? לא. למורים שיש נציגים בכנסת שדרשו שלא יקצצו להם שכר. חסידויסים. יפה, למורים מהמגזר החרדי. ועכשיו נהיה פה אירוע מטורף, כי יפה בן דוד, בשום שכל, הכניסה לתוך הקלחת של הקיצוץ את הסיפור החרדי. עכשיו, אתה יודע למה היא צודקת? כי באמת יש מורים במגזר החרדי שלא קיצצו להם. אף אחד לא הבין איך כל כך הרבה מורים חולים במגפה מסתורית שאי אפשר למצוא בבדיקות מעבדה. בשביל לנסות ככה להבין את התחום המדעי הסבוך הזה, הבאנו בפעם מי יודע כמה את טל אוריה, המדען הדגול ומייסד של מורים מובילים שינוי. שלום מדען דגול. אהלן, לא רק מדען, גם במקרה הזה דוקטור לרפואה ציבורית. יאללה, שוט. אוקיי, הסיפור הוא כזה. בשבוע וחצי האחרונים, שבועיים האחרונים, מערכת החינוך במדינת ישראל גועשים ורועשים. למה הם גועשים ורועשים? כי מסתבר שיש איזושהי מחלה מסתורית של מורים, שאמרו שהם חולים והם לא יכולים להגיע לבתי הספר. עכשיו, מילא אם זה היה מורה פה, מורה שם שחולה, בתי ספר שלמים פשוט נסגרו. הורים לא יכולו ללכת לעבודה, ילדים נשארו בבית, המשק הפסיד כסף, וזה אירוע משוגע. וצריך רגע להבין, קודם כל, למה זה קרה, ב', האם זה בסדר, ואם לא, מה הבעיה עם זה, וג', למה זה מסוכן. למה זה מסוכן? למה זה מסוכן? אבל זה מסוכן ברמה... זה לא מסוכן, זה מציג, זה כאב ראש. לא. זה מסוכן, ואני עוד שאני אגיע לזה ברמה, שאם אנחנו לא ניזהר, ואני חושב שאני לא מגזים, אנחנו יכולים לפתוח פה פתח שיחריב את מערכת החינוך בישראל. אבל זה טוב. לא, אני לא צחק בכלל, לא. אבל זה טוב. לא, אנחנו לא רוצים להחריב את מערכת החינוך, אנחנו רוצים אולי להחריב את משרד החינוך, בסדר? אני אומר, יש פה סכנה הרבה יותר גדולה, אבל אנחנו נגיע אליה בהמשך. לא, אני רוצה שתתאר את הסכנה, קודם כל. אז אני אתן את זה... אם הם יהרסו את המערכת... אני אתן את זה במשפט. אז תהיה רפורמה. לא. זה כל כך דפוק שאנשים כבר יגידו, די, הגיעו מים עד נפש. אני פשוט לא מאמין שיכולה להיות רפורמה השיקה ככה בגלל איזו מצוקה כזאת. אני אתן את זה במשפט ואז נסביר למה. ברגע שיש במערכת חינוך ציבורית לגיטימציה ציבורית ותקשורתית לשביתה איטלקית של מורים, לא חוקית, לא מוסרית, זה יהפוך להיות כלי שמשתמשים בו באופן קבוע. ואם יתחילו להשתמש בכלי הזה באופן קבוע, אנחנו, ההורים, ומערכת החינוך שלנו, בכלל הציבוריות הישראלית, הלכנו לעבודון. זה אני אומר את זה במשפט. אבל אני רגע אתחיל מההתחלה, בגלל שהיה צריך רגע, מה שקרה, כדי להבין את הקונטקסט של המשפט הזה בכלל, ולמה אני חושב שזה כל כך מסוכן, צריך שנייה להתחיל מההתחלה. הסיפור הוא כזה, מדינת ישראל נמצאת במלחמה. ובגלל שמדינת ישראל נמצאת במלחמה, מגיע שר האוצר, מגיעה הממשלה ואומרים, תקשיבו, אין לנו כסף. הכסף נגמר, אנחנו צריכים כסף. עכשיו, עד פה הגיוני. סמוטריץ' אומר את זה, ביבי אומר את זה, כל מי שרוצה יכול להגיד את זה, ודרך אגב... ויש שני מקורות. נכון. בסך הכל, בואו נרגע נלמד כלכלה, יש שני מקורות לכסף ממשלתי. או הציבור לעלות מיסים, הם עשו את זה כבר, והם בדרך לשבור את כולנו, מעולה. אם הם יעלו עוד טיפה, או להוריד את ההוצאות הממשלתיות. אלה שני המקורות לכסף. אין אלונקה. אין כיס אחר. שאומרים, אני נושיט את היד לכיס, זה הכיס שלנו. עכשיו ניכנס טיפה יותר לעומק, כאשר ממשלה, היא כבר העלתה מיסים, המע"מ עלה, הכל עלה, נכון? סבבה. וכאשר היא רוצה לצמצם הוצאות, איך ממשלה יכולה לצמצם הוצאות? או שהיא יכולה לקצץ נניח בפרויקטים ממשלתיים, נכון? בבנייה של נגיד כל מיני תשתיות, כבישים, בסדר? כל מיני דברים כאלה, אפשרות אחת. ואפשרות שנייה, מבין עוד כמה אפשרויות שהממשלה יכולה לקצץ באמצעותן בהוצאות שלה, זה פשוט להוריד את השכר של העובדים שלה, או לפטר עובדים, לא משנה. זה מה שהממשלה יכולה לעשות. שמגיע סמוטריץ' ואומר, חבר'ה, אני הולך לקצץ בשכר של העובדים של המגזר הציבורי. אוקיי? וגם הוא עושה את זה רוחבית. עושה את זה רוחבית, עושה את זה לכל עובדי המגזר הציבורי. אין תירוצים פה עכשיו, מה, רק אנחנו נכנסנו בקורונה, רק אנחנו נכנסנו, עלק. נכון. עכשיו, הערה אחת קטנה, רק קטנה, ואחרי זה אני אתן עוד אחת. הערה ראשונה, קודם כל על הקיצוץ הזה. יש משהו קצת לא הגון בזה שממשלה מצד אחד אומרת, אני הולכת לקצץ בשכר של העובדים במגזר הציבורי, שדרך אגב, זה לא רק עובדי ממשלה, זה לא רק רופאים, זה אחיות, זה עובדים סוציאליים, אוקיי? זה מורים, זה המון המון עובדים. אבל מהצד השני, הממשלה גם לא עושה את כל מה שהיא יכולה בעצמה,
אוקיי? לפחות למראית עין של קיצוץ בהוצאות של הממשלה, גם אם זה לא שווה הרבה כסף. לדוגמה, כל הציבור מדבר כל הזמן על סגירה של משרדי ממשלה מיותרים, בסדר? אני מכיר כמה כאלה. נכון, כולנו מכירים כמה כאלה. עכשיו, זה כבר, יש פה איזשהו טעם לפגם במהלך הזה. לא נעים, בסדר? שלא סגרו? שלא סגרו. זה לא נעים לנו, שהממשלה אומרת, בוא נקצץ את השכר למורים, לעובדים הסוציאליים, לאחיות, לרופאים, לכולם, אבל בעצמה היא לא עושה הליכי קיצוץ כלשהן, אפילו שהם לא מאוד משמעותיים מבחינה כלכלית. צריך רגע להודות, בסדר? לפטר עובד אחד. כן, אני אומר, תפטרו עובד אחד מכל משרד, אתה יודע מה, סגור משרדים, תטמיע במקום אחר כדי לחסוך בעלויות. גם אם תחסוך ככה 3 מיליון שקל. זה אבל פופוליזם, כי באמת הכסף הגדול לא נמצא במשרדים המיותרים, כן. הכסף הגדול נמצא בפרויקטים המיותרים. אז זה גם בסדר, אבל אני אומר, גם אם הממשלה לא רוצה להוריד פרויקטים, לפחות למראית עין, לעיני הבן אדם הפשוט, גם אם אתה סוגר משרד ממשלתי, ואז אתה מייתר שיהיו לך, נניח, כמה עובדים, כמה יועצים משפטיים, לא משנה, בסדר? אתה מייתר קצת את העבודה, גם אם זה חוסך לי 500,000 שקל בשנה, תראה מה יעשו, זה כבר משהו. יסגרו משרד, אבל העובדים יישארו. אבל העובדים יישארו. היועמ"ש הנוסף הזה, שנגיד יועמ"ש של, בוא ניקח משרד מיותר, משרד התרבות, יאחדו אותו יחד עם הספורט ויחד עם החינוך, כמו שהפעם החינוך, התרבות והספורט, נכון. הוא יישאר. אבל אני אומר... ויהיה יועמ"ש של אגף התרבות במשרד הגדול יותר. לדוגמה. אבל עם אותם משרדים, הוא יישב באותו מקום, רק יחליפו את השלט בכניסה. אפילו אם זה היה קורה, לפחות למראית עין זה היה נראה יותר טוב. אני אומר, זאת הערה אחת שאני שם בצד. אני רוצה תוצאות. לא לך, לעובד שמקצצים לו. זה נורא חשוב. כאשר אתה בא לקצץ לאנשים כסף. תורידו את המשכורת. זה ודאי, בסדר, אני מקבל את ההנחה הזאת, אבל אני אומר, זאת הערה אחת. הערה שנייה, שעליה יצא קצפם של המורים. אתה יודע מה אני אגיד על זה עוד שנייה, לפני שאני אגיד על מה המורים כעסו. הגיעו כל מיני ארגוני עובדים במשק, אוקיי? וישבו עם סמוטריץ', עם משרד האוצר, והגיעו להסדר על איך הקיצוץ הזה יהיה נכון עבורם שיראה. סיציליאני. לא, אתה יודע מה שזה בסדר, זה הגיוני. האמת שרוב ארגוני העובדים היו בסדר גמור בהקשר הזה. הם באו וניהלו איתו מום. חלק אמרו, אני רוצה שתוריד את זה עכשיו מהנטו, אוקיי? 3%. כאילו חלק מהקיצוץ, 3.3%. חלק מהם אמרו... מה ההבדל ברוטו נטו? לא, כאילו, לא משנה. מהתלוש שכר הכוונה. ואז חלק מהם אמרו, אני רוצה שתוריד את זה מעליית שכר שצפויה לנו, מהסכמים קודמים. היה משא ומתן, היה בסדר. מי היחידה שלא הגיעה להסדר עם סמוטריץ'? שלא הגיעה, לא ענתה לטלפונים. נכון, יפה בן דוד לא הגיעה להסדר עם סמוטריץ'. אני גם יודע למה. זאת השערה שלי. אנחנו מתקרבים לסוף שנה. תמיד בסוף שנה צריך למצוא סיבה איזשהו ביף, כן? לאיזושהי מחלוקת עם האוצר. משהו צריך לקרות. שיראו שהיא עובדת. לא, שהיא תוכל, שיראו שהיא עובדת, שהיא תוכל לאיים באי פתיחת הלימודים בשנה הבאה, זה בסדר גמור. ככה המערכת עובדת. אלו התמריצים. אחד נוסע לרודוס בקיץ, ויפה בן דוד עובדת בקיץ. בדיוק, רק בקיץ. עכשיו, הסיפור הוא כזה. יפה בן דוד הביאה ביקורת, שהיא ביקורת מוצדקת. וזאת הפעם הראשונה בחיים שלי, שאני מסכים עם יפה בן דוד. עכשיו אתה אמור להיות בשוק, וגם הרבה מהמאזינים, כי זה מעולם לא קרה. למה יפה בן דוד צודקת? כי היא באה לסמוטריץ' והיא אמרה לו את הדבר הבא. תקשיב, אתה רוצה לקצץ למורים? יופי. אבל סמוטריץ', תקצץ לכל המורים. יש פה מורים שלא קיצצת להם. לאיזה מורים סמוטריץ' לא קיצץ? על יסודי? לא. בלי קביעות? לא. למורים שיש להם נציגים בכנסת, שדרשו שלא יקצצו להם שכר. חסידויסים. יפה, למורים מהמגזר החרדי. ועכשיו נהיה פה אירוע מטורף, כי הכניסו יפה בן דוד, בשום שכל, הכניסה לתוך הקלחת של הקיצוץ את הסיפור החרדי. עכשיו, אתה יודע למה היא צודקת? כי באמת יש מורים במגזר החרדי שלא קיצצו להם. שזאת הזיה שאין כדוגמתה. אם אתה מקצץ למורים, תקצץ לכל המורים. עכשיו בא סמוטריץ' והביא טענת נגד שהיא טענת נגד של לכאורה טובה. הוא אומר, תקשיבו, מורים חרדים שנמצאים בחינוך הממלכתי חרדי, כמוכם בדיוק, קיצצתי להם. למי לא קיצצתי? למורים בחינוך העצמאי, שגם ככה התקציב של הבית ספר שלהם הוא לא כמו אצלכם. הוא 60%. 40%. הם מקבלים רק 40% מהתקציב שלהם, זה תקציבי מדינה. והשאר מהעמותות. נכון. דרך אגב, גם לקרובי משפחה שלי, שעובדים בחברות ממשלתיות, רווחיות, קיצצו. עכשיו, זה חברות ממשלתיות רווחיות, שיש להם
רווח נגיד רפאל. רפאל מוכרים לחול, מקבלים כסף מחול. לא מקבלים כסף עכשיו מתקציב המדינה. נכון, הם גם מוכרים לצה"ל. אבל רוב העסקאות הגדולות שלהם זה לחול. עכשיו הם עשו עסקה של $1 מיליארד מול גרמניה, על החץ 3. איך אפשר לקצץ להם? זה המהנדסים הכי מבריקים, הם יברחו להייטק, ואכלת אותה. נכון, עכשיו זה בדיוק הקטע, אוקיי? כאילו בשם האחידות, אתה עומד להרוס חברה שהיא חברה רווחית, לא יודע, ולא משרד ממשלתי כושל, אני לא מבין את הקטע הזה. עזוב, אני אומר, אני כרגע לא מתעסק באירוע הזה, אפילו שאתה צודק. בא סמוטריץ' שהביא טענת נגד שהיא לכאורה טובה, אבל בעיניי, הוא בעצם רק הגחיך את עצמו יותר. כי הרי אם אתה אומר שמתוקצבים 40% ממה שמתוקצב בית ספר רגיל, התשובה לא צריכה להיות בוא לא נקצץ להם בכלל, אלא תקצץ להם 40% ממה שקיצצת לבתי ספר רגילים. כאילו 3.3 כך 40% מזה. כפול 0.4 מעולה, וזה מה שתקצץ. קיצצת 10 שקלים לכל מורה במגזר הציבורי, תקצץ 4 שקלים לכל מורה בבית ספר הזה. למה אתה לא מקצץ להם? עכשיו ברור למה הוא לא קיצץ להם. בגלל לחצים פוליטיים של חברי כנסת חרדים. עכשיו ולכן יפה בן דוד בביקורת שלה, היא צודקת. היא אומרת, זה לא פייר. החלטת לקצץ, תקצץ לכולם. ואני מסכים איתה מאוד. והסיפור הזה של הלחצים הפוליטיים של חברי הכנסת החרדים, בסדר? שקופים אי אחידות ביחס של הממשלה לאזרחיה, הוא סיפור מופרך. דיברנו כבר 1000 פעם על הסיפור של תקציבי הרווחה ועניינים, קצבאות הילדים, זה עולם הרבה יותר רחב. אבל פה זאת כאילו, זאת יריקה בפרצוף שהיא מכעיסה באופן מובהק. אבל הרבה מאוד חיילים מגיעים לאזור הגליל לאימונים ותרגילים, וכיום אין ליחידות האלה ואין לחיילים האלה מקום מסודר להתארגנות וללינה. החיילים נאלצים לצערנו להסתדר במקומות מאולתרים, לעתים מועדוני נוער, ביישובים, בעולמות ספורט או במבנים שהם לא מותאמים. הפתרונות האלו לא אידיאליים עבור יחידות שלמות שזקוקות למרחב מתאים. בהושעיה ליד צומת גולני החליטה משפחתו של סגן אלוף ברוך דודלס, לוחם ומפקד בסיירת גולני והקהילה שם, להקים את בית ברוך שיהווה מתחם אירוח לחיילים וייתן מענה לצורך הזה. המתחם יספק ליחידה מקום יהודי ומותאם עם מקלחות, מטבח מצויד, אזורי לינה ומרחבי התארגנות מסודרים. מקום שמיועד במיוחד עבור יחידות המתאמנות באזור שיכול לקלוט מחלקות וכיתות שלמות. בימים אלו כשהחיילים שלנו נושאים מסע מאוד כבד, זאת ההזדמנות שלנו לתת להם מעט בחזרה. הם נותנים את כל כולם למען ביטחוננו, בוא נחזיר להם מעט מהטוב שהם מעניקים לעם ישראל. אז אני קורא לכם ללחוץ על הקישור בתחתית הפרק, לתרום בעין יפה לבית ברוך כדי לעזור לחיילים של כולנו. תודה רבה. אבל יש פה אבל אחד ענק. כי אתה בעד יפה בן דוד, אבל יש אבל. אבל יש אבל. כי יפה בן דוד באה ומה עשתה? היא אמרה, אני לא מסכימה. ולכן אני יוצאת לשביתה. וביום ראשון בבוקר של שבוע שעבר, כלומר שבוע לפני שאנחנו מקליטים את הפרק הזה, היא השביתה את הלימודים במהלך הבוקר לכמה שעות. כבר פה אני לא מסכים איתה פעם ראשונה. כי בעיניי, ברגע שמערכת חינוך היא מערכת חינוך ציבורית, להורים, הם לא יכולים להגיד, אני לא מרוצה מארגוני עובדים והמורים וכל הדבר הזה, אני אשלח לבית ספר פרטי. אין אפשרות. טוב, זה כל הקטע. ברור. שארגוני עובדים פועלים רק במקומות שבהם יש מונופול. נכון, וברגע שאין להורים אפשרות אחרת, זאת מערכת חינוך ציבורית, יפה בן דוד לא יכולה לקחת כבני ערובה את התלמידים של מדינת ישראל, בגנים, ביסודי ובחטיבות ביניים, ולשבות. היא פשוט לא יכולה לעשות את זה, זה לא מוסרי, זה לא ראוי, זה לא הגון. אבל מה קרה כתוצאה מהשביתה הזאת? כתוצאה מהשביתה הזאת יפה בן דוד הגיעה להסכמות עם משרד האוצר, שינו את אופן הקיצוץ, במאמר מוסגר אני אגיד, שפשוט הדבר הזה, המורים ישלמו אותו בעלייה בדרגות, בסדר? בעיכוב עלייה בדרגה, בעיכוב תוספות שכר שהיו אמורות להיות, כל מיני דברים כאלה, בעיכוב תוספת שכר בגלל ותק, מה שדרך אגב יפרגן יותר לוותיקים וידפוק יותר את הצעירים, כהרגלה בקודש של יפה בן דוד. שינו כמובן ימי חופשה, זה בהסכם שלה עכשיו, כלומר, יהיה חופש בל"ג בעומר, לדוגמה, אחרי שאנחנו לפני שנתיים במשא ומתן הצלחנו לבטל את זה, אני ומורים עובדים שינוי. כן. ביטלו את הגמולים הגמישים למנהלים שהיו אמורים להגיע אחרי מאמצים שלי ושל מורים עובדים שינוי, אבל עזוב, בוא רגע נניח בצד את זה ככה מסמסו הכל. בוא רגע נניח, בוא אולי נשאיר זמן בסוף הפרק לדבר קצת איזו חשיפה קטנה על התקציבים של ארגוני המורים, וגם קצת על החוזים האישיים שמוסמסו, בסדר? אבל בסופו של דבר אני אומר, מסמסו דברים שצריכו להגיע, אבל בסוף הם הגיעו להסדר. אבל לא על זה באנו לדבר היום.
כי קרה פה משהו נורא מעניין. בכל התהליך הזה, שבו יפה בן דוד, כן שביתה, לא שביתה, כן הסדר, לא הסדר, פתאום, לראשונה מזה הרבה שנים, קמה קבוצה של מורים, ממש על פניו ולכאורה מהשטח, אותנטי לגמרי, ואמרו, אנחנו לא מסכימים לקיצוץ הזה, הוא לא בסדר. ויפה בן דוד אסור שהיא תסכים לו. והקבוצת מורים הזאת גדלה וגדלה וגדלה, והם הגיעו להיות עשרות אלפי מורים. בפייסבוק, בטלגרם, בוואטסאפ, לא. הם באו ואמרו, בסוף שבוע שלפני שיפה בן דוד שבתה, הם אמרו, חברים יקרים, אנחנו צריכים עכשיו לשבור את הכלים. אסור להגיע לבתי הספר, אסור ללמד, אסור להקשיב להסתדרות המורים, אסור להקשיב לסמוטריץ', צריך לשבור את הכלים כי הקיצוץ הזה הוא לא בסדר. זה מה שהם אמרו. דרך אגב, הם צודקים בזה שהקיצוץ לא בסדר, אני גם מסכים איתם. אבל אז הם עשו משהו אחר, כי הרי יפה בן דוד הגיע להסכמות. מה הם יכולים לעשות? אז הם אמרו, אנחנו לא מקשיבים להסתדרות המורים, מה אנחנו נעשה? אנחנו נהיה יכולים. נעשה שביתה איטלקית. דרך אגב, זה לא שביתה איטלקית. זה מורה קפלן. אני לא מסכים עם הקביעה חד משמעית שזה מורה קפלן, לפחות לא בהתחלה. אני אומר לך שבהתחלה המחאה הזאת הייתה אותנטית. כי אני מכיר אחת מהמוחות הראשיות, היא גר בתקוע. בסדר? מה שנקרא משלנו, משל הימין. אין רחוב קפלן בתקוע. לא כל כך... לא, יש כמה, אבל מעט. ואז זה היה מאוד אותנטי בהתחלה. אבל אז אמרו, בעצם למורים האלה, לכאורה אין להם שום כלי. אין להם כאילו מה לעשות אם לא מסכימים עם הסתדרות המורים. זה הארגון שמייצג אותם, הם לא כמונו במורים מובילים שינוי, שהחלטנו לפעול אחרת מארגוני המורים, נכון? ואז הם באו ואמרו, אנחנו נעשה שביתה איטלקית, זה לא שביתה איטלקית אמיתית, כי שביתה איטלקית אמיתית, אתה מגיע לבית הספר, אתה מגיע לעבודה, אבל אתה לא עושה את מה שנדרש ממך. פותח את מחברת המורה, קורא נוכחות וזהו. פה הם אמרו, אנחנו נוציא אישורי מחלה פיקטיביים, כלומר, הם שיקרו, והם הודו שהם שיקרו. והם לא הגיעו לבתי הספר. לכן הזמנו מדען כמוך. והמון בתי ספר נשארו סגורים. וזה אירוע מטורף. אני חושב, לראשונה ודאי בעשרות השנים האחרונות, ואולי אי פעם במדינת ישראל. האירוע הזה הוא מטורף מכמה סיבות. קודם כל, כי זה אקט לא מוסרי. ב' זה אקט כוחני. בסדר? ג' זה אקט מסוכן. תחשוב מה הם עושים. הם לוקחים את כל הילדים שלהם, הם כמורים, ואומרים להם, תקשיבו, אתם בני ערובה שלנו, אנחנו מראים לכם שאנחנו משקרים במצח נחושה, ומודים בזה. ואז לא מגיעים לבית הספר. זה נורא והיום. עכשיו קרו פה כמה דברים. קודם כל, אני אתן פה דיסקליימר, כי אנשים שואלים אותי, מה הם היו יכולים לעשות אחרת? אז תגיד, זה באופן נורא פשוט. קודם כל, גם הסתדרות המורים לא הייתה צריכה לשבות. הייתה יכולה להגיש בג"ץ, סתם דוגמה, אם היא חשבה שזה לא חוקי, כי יש פה אי שוויון בהחלטה של הממשלה, בהקצאת המשאבים, בקיצוץ, לא משנה מה. ובית, הייתה יכולה לעשות הפגנות מאוד גדולות, נגד המשרד של ראש הממשלה, נגד בתים של חברי כנסת. היא הייתה יכולה לעשות מחאות מאוד גדולות, הסתדרות המורים. ומה גם הסתדרות המורים, ויותר מזה, מה המורים האלה היו יכולים לעשות? במקום לקחת את התלמידים בשבי, להוציא אישורי מחלה פיקטיביים, ואז למעסיק אין מה לעשות עם זה, כי המורה חולה, תתפטרו. ואז תפעילו... תתפטרו. התפטרות המונית. דרך אגב, מי עשה את זה? אתה זוכר? בשנים האחרונות במדינת ישראל? מי הגישו ערימה של מכתבי התפטרות? הפרקליטים? לא הפרקליטים, לא זכו לי הפרקליטים, המתמחים. ברפואה. נכון. ארגון המתמחים מרשם, זוכר? הגישו מכתבי התפטרות בהמוניהם, וזה אימפקט. זאת השפעה. ואז מה אתה עושה? אתה עובד, לוקח אחריות על חייך, הולך עד הסוף עם מה שאתה מאמין בו, מתפטר, ודרך אגב, אז אתה גם לא יוצא לא מוסרי, כי אתה מאפשר למעסיק לומר, תתפטר, ואני אביא עובד אחר במקומך. חוקי העבודה העקומים במדינת ישראל, הם לא מאפשרים, א', לא לפטר מורים שקרנים, תהליך של שנתיים, קביעות עניינים וזה, וגם לא לפטר או להביא מורים במקום מורים שובתים. במדינת ישראל יש לך מורים ששובתים, אתה לא יכול להביא מורים אחרים במקומם, ואתה גם בסוף גם תשלם להם שכר. אז באה קבוצת מורים יותר קיצונית מסתדרות המורים, לקחה את המחאה יותר לקצה וסגרה המון בתי ספר בארץ. אבל לא באופן מוסרי. באופן, זה לא מוסרי, עד לרמת באופן אנטי מוסרי. בדיוק, אני אפילו לא יודע אם זה, אין לי מילים לתאר, אני נתקב, זה לא קורה לי הרבה, אין לי מילים לתאר עד כמה האקט הזה הוא אקט אלים, כוחני, בריוני, לא מוסרי, באמת, זה פשוט נורא והיום. והרגע אמרנו שיש כלים אחרים, איך להתמודד עם זה. וזאת הייתה בעצם רק ההתחלה. כי עכשיו בעצם, מה קרה פה? קודם כל, נכנסו לתוך התמונה, ככל הנראה, מחאת קפלן. עכשיו, זה לא אני אומר, זה מי שהובילה והקימה, אחת מהמקימות של מחאת המורים, כתבה לפני כמה ימים, הודעה בקבוצה של המחאה, שהיא פורשת מהמחאה הזאת, בגלל שהשתלטו עליה גורמים פוליטיים.
זה ודאי לא גורמים פוליטיים מהימין. בסדר? כי בסוף הם מבקרים את ממשלת הימין, אז ימין במרכאות, כן? ולכן אני אומר, זה כבר דבר ראשון, סמדה מורס, מנהלת בית ספר, טענה דבר דומה, בסדר? האמת, יש פה כל מיני גורמים, ובעצם מה שקרה פה, זה שבעצם ניתה פה סוג של התלכדות מסוכנת של אינטרסים. מורים שמרגישים שלקחו להם כסף בעוול, בסדר? מורים שכועסים על הסתדרות המורים, ומורים שכועסים על הממשלה. הכל ביחד התלכד לכדי מחאה אחת מסוכנת. והדבר הזה צבר תהודה בתקשורת, ופה זה נהיה מסוכן. מגיעים לך חברי כנסת מהאופוזיציה, קינלי טור פז, שהוא גדול התומכים כן, ברפורמה במערכת החינוך. אבל שהוא היה גם ראש מנח"י ירושלים. ראש מנח"י ירושלים, מתנגד לארגוני המורים, תומך ברפורמות. מה הוא אומר ברדיו? רגע לפני שאני התראיינתי לרדיו, אתה יודע מה הוא אמר? אני תומך במחאת המורים. לא אמר שום מילה על השביתות, על חוסר המוסריות, על האקט של הסתדרות המורים, הוא לא אמר כלום. מילא היה אומר כמוני, המחאה מוצדקת, הביקורת לגיטימית, אבל לא ככה. ופתאום אתה רואה את דפנה ליאל, מתחילה לפמפם בטלגרם שלה את הסיפור הזה. אחים, הם מקבלים סלוטים בתקשורת. אני אומר, כי פתאום כל הסיפור הזה הפך להיות מה בעיני התקשורת? ביקורת על הממשלה. ולכן הדבר הזה הוא תפס תאוצה והתחיל להתגלגל, כמו כדור שלג ענקי, והגיע למצב שלפני כמה ימים, מאות בתי ספר בארץ, בעיקר באזור המרכז, אני פותח פה סוגריים, והגיוני למה זה בעיקר באזור המרכז, אוקיי? שתי סיבות, גם הרבה שמאל, וגם כי זה מורים שיש להם יותר מודעות פוליטית בדרך כלל, בעיקר באזור המרכז, היו סגורים. ועכשיו, למה זה מפחיד אותי כל כך? כי לכאורה אתה נמצא, יש פה מחאה, כמה אלפי מורים, סגרו כמה עשרות, מאות בתי ספר, זה ייגמר מתי, שהגיעו לזה הסדר ואז חלס. זה תחרות לארגוני המורים. אני חושב שפעם ראשונה, במאבק האחרון שלכם, זו פעם ראשונה שהם בעצם הבינו את מגבלות הכוח, כי פעם, מה שהיה זה היה אותם, נגד הממשלה, והדבר היחידי שעצר אותם, זה בעצם הציבור שבא ואחרי כמה ימי שביתה, התחיל להפעיל גם עליהם לחץ, יאללה, תתגמשו, נגמר הסיפור. אבל הפעם, פתאום, יפה בן דוד לא אמרה, אני מייצגת את המורים, היא ניסתה להגיד, אבל פתאום הייתה קבוצת אופוזיציה של אני מייצגת את רוב המורים, או אני באופן חוקי מייצגת את המורים, ויש פה כמה סוררים. ופתאום, הכוח מכוח שלה לא היה רק מול הציבור, אלא היה גם מול עוד מורים, ופתאום התחיל להישבר המונופול. עכשיו, אתם עוקפים אותם מימין, בקטע של צריך לעשות דברים שהם לא שביתה, שהם לא זה, עוקפים אותה מהשמאל הקפלניסטי, או מהשמאל הלא קפלניסטי, שבא ואומר, אנחנו נעשה דין לעצמנו על ידי חופשת מחלה, על ידי מחלה, ופתאום הציבור נלחם בה, משמאל ומימין נלחמים בה, ונשאר לה איזושהי פרוסה של מורים ותיקים כאלה, שנשמעים להוראות המערכת. ויש איזה רובד אפילו יותר עמוק, מעבר למה שאתה אומר. לא, אתה מגדיר את זה כסכנה. אני אסביר למה. זה לא סכנה, זה נהדר. לא, אני אסביר למה. אתה, בהקשר הזה יכול להיות שתחרות היא דבר טוב. אנחנו תמיד אומרים שתחרות היא דבר טוב, נכון? אבל פה יש לי הרגשה שיהיה נכון טיפה להגביל את הסיפור הזה. תחרות היא דבר טוב מתי? תחרות היא דבר טוב כשיש לך מערכת פתוחה. כשיש לך שוק חופשי, אז תחרות זה נהדר. כמה שיותר יותר טוב שיתחרו. פה המערכת היא סגורה לכתחילה, והחוקים הם חוקים נוקשים. ואז מה קורה? כל סוף שנה בדרך כלל יש מאבק של ארגוני המורים במשרד החינוך, נכון? בממשלה. ועד עכשיו הכלים, מה הם היו? הכלים היו כלים של שביתה, רגילה. פתאום מגיע גוף, או ארגון או חבורה של מורים, שהם יותר קיצוניים מהסתדרות המורים, מציבים רף יותר קיצוני של שביתה איטלקית באמצעות אישורי מחלה פיקטיביים. ומה אתה חושב שיקרה בפעם הבאה? אם עכשיו נתנו לזה לגיטימציה. זה יקרה אצל יפה, אישורי המחלה. אישורי המחלה האלה. ואנחנו בעצם רבים בתוך מערכת של הציבור, אין איך להתמודד עם זה באופן חוקי. אתה מבין? אני לא יכול לפתוח ארגון מורים אחר. אולי ישנו את הסיפור המזופת הזה. אז אולי זה מה שיקרה. שנייה, שאישורי מחלה אתה שולח מייל רטרואקטיבית לרופא שלך, בין התאריכים האלה והאלה הייתי חולה. מורים לא צריכים. בלי סיבה, בלי כלום. מורים לא צריכים לשלוח לרופא, יכולים לשלוח ישר למנהל. מצהירים. לא, אז אני אומר, גם באופן כללי, במקומות שהם לא כאלה מכובדים, כמו להיות מורה בישראל, אתה בסך הכל שולח מייל לרופא, והוא רטרואקטיבית מסדיר לך הכל. אם לא תקבעת תור לרופא, אם לא נפגשת עם הרופא, אם הוא לא בדק אותך, לפחות שתצא מהבית, תלך למרפאה, תעשה כמו בגימלים בצבא. מה זה הדבר הזה? אני חולה רטרואקטיבית בשביל לסגור איזשהו חור בלוז, שאומרים לי, רגע, איפה היית בתאריכים האלה? חופש או מחלה? כן, מחלה. זה הזוי, וזה, למה גם לא כתוב אפילו סיבה למטה? פרטיות.
פרטיות. פעם עוד היה צריך לכתוב למטה סיבה, חולה באנגינה. כלום, פרטיות. ולכן אני אומר, את מדרון השלג החלקלק הזה, צריך לעצור עכשיו. כי אנחנו על פתח התהום. אני הייתי מצפה מהתקשורת, מה זה להיכנס באנשים האלה? שיש להם ילדים במערכת החינוך. לא להגיד, אוקיי, אז תוקף את הממשלה, אז בוא ניתן להם עכשיו גב. כי זה יתהפך עלינו בשנה הבאה, שיפה בן דוד תעשה בדיוק את אותו דבר. ואז לא יהיה לנו איך לברוח מהאירוע הזה. ולכן בעיניי זה אירוע סופר מסוכן, שאנחנו חייבים לעצור אותו, מה שקרה, לשים לו קו מוסרי ברור כבר עכשיו. עכשיו אני רוצה לומר כמה הערות, מאוד משעשעות על זה. קודם כל, אני לא יודע אם יש לנו מורים שמאזינים לנו. אני משער שכן. מה, אלפים? אלפים, אני משער שכן. כי המורים שעושים את זה, הם בראש ובראשונה דופקים את עצמם. אתה יודע למה? שזה סיפור נורא משעשע. הרי כל עובד בשוק הפרטי, כמה ימי מחלה יש לו, אתה יודע? יכול לצבור X ימי מחלה בשנה. 30 נראה לי. נכון? עד כמה? יש תקרה לזה. עד 90. אוקיי. יכול לצבור עד 90. לא יכול לצבור יותר מ-90. ומה קורה כשהוא יוצא לפנסיה? מה קורה ל-90 ימי מחלה האלה? כלום. לא ממורים לכלום. כלום. אין כלום. הולך. כאילו תנצל אותם לפני. אתה יודע מה קורה אצל המורים? ארגוני המורים ארגנו למורים במדינת ישראל שהם יוכלו לצבור אין סוף ימי מחלה. אבל יותר מזה. מה? יותר מזה. מה זה אין סוף? אין סוף, יש להם מאות, שמורים 700 ימי מחלה. אבל יותר מזה, כאשר המורים יוצאים לפנסיה, ימי המחלה האלה מומרים לכסף. צ'יצ'ינג. בממוצע, כל יום מחלה, בין בערך 150 שקל. שנייה, 30 שקל, 30 ימים בשנה. בשנה. נגיד הוא עבד רק 40 שנה במערכת. הוא בטוח ישתמש בימי מחלה. 12,000. הוא בטוח ישתמש בימי מחלה. לא, בדרך, בסדר, כן? רק 30 שנה הוא עבד. זה המון כסף. 12,000 ימי מחלה, נגיד שעל כל אחד אתה מקבל אפילו 100 שקלים. לא. זה המון כסף. זה מאות אלפי שקלים מינימום. זה מאות אלפי שקלים. עכשיו, רוב המורים לא מגיעים עם 1,000 ימי מחלה, עם 10,000. כמה חולים כבר? לא, רגע, 30 ימי מחלה, בסדר? בשנה כפול 12, יש לך 300, נכון? זה באזורים האלה, ואז תכפיל את זה אני אומר, זה הרבה כסף, אבל מורים מנצים ימי מחלה בדרך כלל. אבל שוב, אני אומר, יש פה איזה חישוב מסוים, כי אתה אמור לקבל, אנחנו לא נעלה את המאזינים, אתה אמור לנצל, כאילו נגיד 35% מימי המחלה, ואז אם ניצלת אחוז מסוים של ימי המחלה, אז אתה מקבל על כל השאר, כן? אתה לא מקבל בדיוק על כולם. יש פה איזה חישוב כזה, בסדר? אבל לכן אני אומר, מתוך ימי המחלה שיש לך, אתה אמור לקבל עליהם כסף. ועכשיו מה עושים המורים האלה, אתה יודע? הם פשוט מבזבזים את ימי המחלה שלהם. השביתה הזאת. הם פשוט דופקים את עצמם. אתם רוצים להיות עכשיו כמה חודשים בימי מחלה? אתם יודעים כמה זה ידפוק לכם את הכסף שאתם תקבלו אחרי זה בפנסיה? זה פשוט חבל. זאת הערה ראשונה על כל הנושא, זה קצת מצחיק אותי. פשוט גם, אתה יודע, גם האוריינות הפיננסית הכלכלית בקרב מורים, בכל מה שנוגע לזכויות שלהם, היא לכתחילה מאוד נמוכה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה לומר עוד משהו. גם כלפי הסתדרות המורים, אני חושב שהביקורת של המורים שמוחים היא ביקורת שהיא לא מופנית נכון. הם מפנים אותה הרבה פעמים כלפי הממשלה. בהקשר הזה הם צודקים. הם באמת צודקים שהממשלה היא לא בסדר. אבל אני הייתי מצפה מהם באותה מידה גם להפנות ביקורת כלפי הסתדרות המורים. מה שהם בדרך כלל לא עושים. הם אומרים, יפה, את לא בסדר, את לא מייצגת אותנו נאמנה. אבל אם הם היו טיפה מקשיבים, הם היו קוראים לדוגמה את מה שאני חשפתי לפני כמה חודשים, שמדינת ישראל מעבירה כל שנה לארגוני המורים מאות מיליוני שקלים. בצורה לא מפוקחת. זה היה אצל רותם סלע בפודקאסט בדיוק, בלי בקרה. מומלץ להאזין שמה. אני אתן את זה פה במילה. כל שנה מעבירים מאות מיליוני שקלים לארגוני המורים. ארגוני המורים בגדול מנצלים את זה על שטויות. איזה פקקתי יומן המורה שאף אחד לא משתמש בזה. שקר שנקרא שיפוץ חדרי מורים. אוקיי? שמשופצים בכלל על ידי הרשות המקומית בכלל, בסדר? השי למורה, שבעצם לוקחים את כל הכסף שמקבלים ממשרד החינוך, ונותנים את זה בכלל לכל המורים, גם מי שלא מיוצג על ידי הסתדרות המורים, כבר גונבים מהמורים שמיוצגים על ידם, קרן ידע ויש עוד מלא דברים. הייתי מצפה להגיד, חבר'ה, תקשיבו, מדינת ישראל עכשיו החליטה לקצץ מהמורים, נגיד מיליארד שקל, אוקיי? אז שתבואו לארגוני המורים, תגידו להם חבר'ה, עזבו רגע את השי לחג, עזבו את הדברים האלה, כשאת מנהלת מסע ומתן עם סמוטריץ', אל תגיעי איתו להסכם שאת הכסף יורידו מהעלייה של הדרגה שלנו בסוף השנה הקרובה, או מזה שאנחנו נקבל יותר כסף על שנת ותק. תכניסי יד לכיס, תבטלי את כל השטויות שאת כאילו נותנת לנו ואנחנו לא משתמשים בזה בדרך כלל, בכל מקרה, ואת זה
תגידי למשרד החינוך, השנה אל תיתן לי 200 מיליון שקל. יותר מזה, 5 שנים אל תיתן לי 200 מיליון שקל, והנה סגרנו את הקיצוץ הזה. גם ככה, ולכן אני אומר, יש פה דרכים הרבה יותר טובות, רק שאת זה יפה בן דוד לעולם לא תעשה. ודרך אגב, זה אחד הדברים שדרך אגב, גם משרד האוצר וגם משרד החינוך, לכתחילה גם לא משתמשים בזה כדי להפעיל לחץ על הסתדרות המורים. ולכן אני אומר, כאילו, יש דרכים הרבה יותר בריאות להעביר ביקורת ולהתמודד עם הנושא הזה בצורה טובה, שלא נצטרך להגיע לכוחניות שפוגעת בכל הציבור. אבל אולי סיבה למה אני לא מכניסה יד לכיס, כי כל התקציב שלה לא שקוף. הרי לא, איילת שקד לא חתמה, או גדעון סער, אני כבר לא זוכר מי, לא חתמה על שקיפות באגודות עות'מאניות. לא, מה אתה צוחק לי? מה אתה צוחק? אני צוחק עליך. כל ההישגים שהארגון שלך הביא, מוסמסו לגמרי. רגע, שנייה, אז בואו רגע נדבר על הדברים האלה. קודם כל, הסיפור של השקיפות באגודות העות'מאניות, שנייה, רגע, לכתחילה זה לא נעשה עד הסוף, בסדר? בגלל שלא היו שם סנקציות על ארגונים שלא מדווחים. לכאורה, הארגונים היו אומרים לדווח מה שיקרא לרשם העמותות ולרשות התאגידים ולכל הדברים האלה, אבל בלי סנקציות. אבל בלי סנקציות. זה נחמד. אז הם פשוט לא עשו את זה, וגם מה שהם עשו, נגיד ארגון המורים דיווח, ואז חשפתי באמצעות זה שקרן השביתה שלו, יש לו שם 0 שקלים בזמנו, אבל ארגון המורים, אז ארגון המורים דיווח, אבל הוא כאילו דיווח משהו חלקי. אתה יודע, סמוטריץ' אמר פה, אני אתאבד ולא אשלם להם על ימי השביתה. ואז הוא שילם על ימי השביתה. לא בדיוק שילם, הוא שילם להם באמצעות, הוא אמר להם, אתם יכולים להגיע בחופש פסח לעבוד, הרי אף תלמיד לא יגיע. הוא לא הוריד אף תלמיד לא יגיע. הוא לא הוריד את כל הכסף שהוא היה אמור להוריד להם על ימי השביתה, זה לא נכון. טוב. אז הוא היה אמור להוריד להם, הוא היה אמור להוריד להם יותר. אני יודע שהוא איש דתי, והוא לא אמור לעמוד במילה שלו אם היא סותרת את התורה. לא יודע, תראה, הוא אמר לפני הבחירות שהוא... אבל היה easy way out, פשוט לא לשלם להם. הוא אמר לפני הבחירות שהוא איש ימין כלכלי, בסדר? העלה מיסים, לא קיצץ משרדי ממשלה, לא קיצץ, טוב, 3%. ממשיך לתקצב בשקרה מגזר לא יצרני, בסדר? כאילו, עזוב. אתה מדבר על חרדים. גם, בין השאר. לא משנה. עכשיו, עזוב את זה. לא, אני רק משקף. כן. אומרים אליי, אני שונא זה, לא, אני משקף, אני מראיין, אני לא, אין לי דעות, אני בסך הכל... עכשיו אני רוצה, ממש אין לך דעות. המראיין עם הכי הרבה דעות בארץ. עכשיו, אני רוצה לומר את הדבר הבא. אז זה רגע, אני אומר, זה לכתחילה על ידי גדעון סער, זה לא נעשה כמו שצריך, הסיפור הזה. עכשיו, בנוגע להישגים של מורים מובילים שינוי בהסכמי השכר בשנים האחרונות. לכתחילה, ואני זוכר שאמרתי את זה גם פה, אחרי שנחתם ההסכם שכר עם יפה בן דוד, בפעם הראשונה. אמרתי, ואני אגיד את זה גם עכשיו. המטרה של כל השינויים בזמנו בהסכמי השכר וכל השינויים שהובלנו, הייתה לפתוח את הדלת ולשים רגל. ידענו, לכתחילה, שזה יהיה מאוד קשה ליישם כבר עכשיו את כל הדברים האלה. אבל אמרנו, אם עכשיו עשינו הסכם שכר שבו נכנסה המילה חוזים אישיים, בהסכם השכר הבא, יהיה יותר קל להרחיב את זה. אם עכשיו הכנסנו גמולים אישיים, יהיה יותר קל להרחיב את זה. שים לב, איסרו חגים בוטלו השנה. בוטלו, וזה קרה. בפועל. וזה קרה בפועל. ועכשיו מה עשינו? שמנו רגל בדלת, כי פתאום לא יפחדו בעתיד להזיז ימי חופשה בתוך מערכת החינוך. עכשיו צריך לומר, לא האמנתי עד כמה ינסו למסמס את זה, וגם עד כמה יצליחו. כן. אני הייתי בטוח, איסו חגים אני ידעתי שיצליח, גמולים גמישים הייתי בטוח שיצליח, רק עכשיו בגלל הסיפור הזה של הקיצוץ, אז דוחים את זה בשנה. חוזים אישיים הייתי בטוח, שאת המינימום שהצלחנו להשיג, נצליח גם. אבל אם שמעת את אביטל בן שלמה, שהייתה משנה למנכ"ל משרד החינוך. מקהלת, היא דמות מאוד... שצריכה להגיע פה לפרק. מאוד שנויה במחלוקת. נכון, שצריכה להגיע פה לפרק. אני כמובן ציני, בסדר? ברור. מי שלא רואה את השפת גוף וזה. היא לא שנויה במחלוקת בכלל, היא אישה מדהימה, ויש את מקצוע מעולה, אבל כשהיא הגיעה לתוך משרד החינוך, והגיעה כדי לקדם את החוזים האישיים, הסתבר שלא במשרד החינוך, ולא בהסתדרות המורים, בכלל מוכנים לעמוד במה שהם חתמו עליו. ודרך אגב, הביקורת הכי גדולה פה היא לא על הסתדרות המורים, ולא על פקידי משרד החינוך. על מי הביקורת הכי גדולה פה? על קיש. האמת, על שר החינוך. גם קיש, כבודו או קלונו במקומו מונח, אבל גם אגף תקציבים. אגף תקציבים כשהוא רוצה, הוא יודע לשים ברקסים, והוא יודע בחוק ההסדרים להגיד, רגע, חתמתם על זה, חוק ההסדרים, אנחנו לא מביאים כסף לדברים האלה והאלה, עד שאנחנו לא רואים טיוטה של 400 חוזים אישיים. ואז משרד החינוך עושה לילות לבנים, ומביא לו חוזים אישיים. אגף תקציבים אמור לקבל פה גיבוי מסמוטריץ' בהקשר הזה, וגם פה לא היה גיבוי כל כך. תראה, בוא אני אספר לך סקופ. כשרן ארז נכנס לתפקיד, וגם יפה בן דוד, אבל בעיקר רן ארז, הוא מגיע לתוך המשרד של שר החינוך, הוא אומר לו, תקשיב,
אתה יכול ללכת איתי סבבה, או שאני יכול למראה לך את החיים. ואם אני אמראה לך את החיים, זה יהיה הסוף הפוליטי שלך. אולי לא בדיוק במילים האלה, אבל בגדול זה מה שהם אומרים. קיש, באופן מוצהר, בחר לא לנהל מלחמות עם אף אחד. ואתה רוצה לשמוע את הדבר הכי מכעיס? בסיפור עכשיו עם הסתדרות המורים, קיש תפס את הצד של מי? של הסתדרות המורים. ואז הצטלם איתה לסרטון שבו היא מסתכלת עליו כזה ככה. הוא אומר, אני תומך במורים, במחאה שלהם, בקיצוץ השכר. היא לידו. איך אומר עידן ארץ? אני יכול לטפל פה? בטח. אתם הפאקינג ממשלה. אתה הממשלה. אתה הצבעת בעד הקיצוץ. מה אתה פתאום הולך וכאילו משלב ידיים עם יפה בן דוד? איפה אתה חי? שר החקלאות הוא שר החקלאים. שר החינוך הוא שר המורים הפך להיות. לא על זה נבחרת, אדון ליברלים בליכוד. כאילו, אחי, מה קורה פה? אחי, תשמע, אני אומר לך, אני כאילו מתוסכל עד לגן. דרך אגב, אני מכיר את הצוות שלו, צוות נהדר, ליברלי, הכל, אבל לא, בדיבורים. הם מקשיבים, הם מקשיבים. אני יודע שהם מקשיבים. בסוף, כשצריך להילחם, תשמע, חוויאר מילי אמר לנו בצורה טובה. אתה מגיע... נו, אפוארדה. אתה נבחר להיות... אין לנו כסף. אתה נבחר להיות שר אמריקה, חברים, יהיה קשה, יהיה רע. ואחרי שיהיה רע, יהיה הרבה יותר טוב ממה שעכשיו. גם לנין אמר את זה. כן. מי שלא מכיר את הציטוט. הצד השני, כן. בסדר. רגע, אני אגיד את הציטוט של לנין. לנין אמר, ככל שיהיה יותר רע, יהיה יותר טוב. למה? כי כאילו, ככל שיהיה יותר רע, אז הפועלים בסוף יתקוממו. כן, יתקוממו. אבל פה זה כיוון אחר. לא, אבל לכן אני אומר, רגע, עוד פעם, אני כאילו חוזר חזרה לנושא של השינויים שצריכים להתרחש במערכת החינוך, אוקיי? התחלנו בשני הסכמי השכר האחרונים, פתחנו את הדלת, המונחים כבר נכנסו לתוך הסכמי השכר, כבר נכתבו שם המילים הנכונות. הניאו-ליברליזם חדר למערכת. יפה. בפעמים הבאות, אני מאמין שצריך להרחיב את זה יותר. דרך אגב, בשביל זה כמובן, נצטרך להגדיל את מורים מובילים שינוי בצורה משמעותית. עכשיו, דרך אגב, יש לנו כבר הרבה מאוד מורים משלמים, הצטרפו 50 מורים רק... הפכתם לארגון יציג? הפכנו לארגון עובדים. וואלה? על הפי ועל חמתי. על הפי ועל חמתי, אני הייתי נגד. אוקיי, תמיד. אבל הגיע... הפכתם לארגון עובדים, בעצם אפשר להצטרף אליכם במקום להצטרף... ברגע שאני עזבתי את... נקרא לזה, ברגע שלקחתי הפסקה מהחינוך לטובת המלחמה, נקרא לזה ככה, אני כנראה בעתיד יחזור, הבאתי את יאיר וייגלר להיות מנכ"ל, ויאיר, בחור משכמו ומעלה, אמר, תקשיב טל, אתה רוצה שנגדל באמת? יש לי אג'נדה. תוריד את הסלידה שלך. כמו רות גביזון, יאיר וייגלר. הוא אומר, תוריד את הסלידה שלך מהמילה ארגון עובדים, ובוא נהפוך את ארגון עובדים, שמקדם שוק חופשי, שמקדם חוזים אישיים. אני דרך אגב בעד. סבבה. ואז מה שקרה, הצטרפו כבר מאות מורים, 50 רק בשבוע האחרון. מה? משלמים. רגע, אבל כמה סך הכל, פחות או יותר? עכשיו יש מאות מורים בארגון, ושמשלמים כסף. כל חודש. רגע, בוא נסביר. והרבה אלפים של מורים שתומכים. כל מורה חייב לשלם לארגון המורים, גם אם הוא לא חבר בארגון המורים. זה שינוי מהשנה האחרונה. אני יודע, לא, רק אני אומר, אם אתם רוצים שהכסף שלכם ילך לפחות לארגון עובדים טוב, אז... ופחות כסף. נכון. הסתדרות המורים מכריחה את כולם לשלם לה 59 שקלים בחודש. מה היא נותנת בתמורה? חוסר שקיפות, חוסר דמוקרטיה והרס של מערכת החינוך. במקום זה אפשר לבוא, לשלם 20 שקלים בחודש למורים מובילים שינוי. אתה חוסך. אתה חוסך כסף. הנה פרסום, אתם חוסכים כסף. יכולים לחסוך כסף. מורים, הצטרפו עוד היום למורים מובילים שינוי. במקום לשלם 50 שקלים לסוציאליסטים הכוחניים, תשלמו 30 שקלים לליברלים. 20. ובתמורה מה אתם מקבלים? חיסכון של 78%. ומה אתם מקבלים בתמורה? קודם כל ארגון שנאבק באמת כדי לשפר את מערכת החינוך. תווי שעה יוקרתיים יותר. בית ארגון שנאבק כדי להגדיל את האוטונומיה של המורים עצמם, אבל יותר חשוב, ברגע שנהיה מספיק מורים, נוכל להביא תקציבים ממשרד החינוך. ואז אנחנו גם נוכל לתת מה שיקה את כל מה שכל ארגון עובדים נותן. פרגן למורים. חופשות ברודוס. אולי נוכל כמו רן ארז, להוציא מטוסים של גמלאים לחול כל שנה. בסדר, על חשבון כספי... אין לכם גמלאים. כספי משלמי המיסים. אין לכם גמלאים. אין לנו גמלאים, וגם לא יהיו לנו גמלאים. אין שום סיבה שגמלה יהיה עדיין חבר בארגון המורים, לא הבנתי את האירוע הזה. בקיצור, אני אומר, אז אנחנו גדלים... גם פעילות חברתית, זה משעמם לו. אז אומר, אנחנו גדלים, והצטרפו הרבה מאוד מורים בזמן האחרון, ואני אומר לך שסך הכל, אני חושב שאנחנו נמצאים בנקודה מאוד מסוכנת, אבל סך הכל אני די אופטימי. כאילו זה מצחיק לי הסיטואציה, אבל אני די אופטימי. אתה יודע מה ככה, לקראת סיום, היה זה מגיב, באמת, אני לא מתייחס לכל מגיב ביוטיוב, יש הרבה בוטים, הרבה שטויות, הרבה בלגן, היה זה מגיב חצוף, שהגיב לטענה שלי, שמורים טובים, יכולים גם לתפקד עם כיתה של 50, וגם כיתה של 100, וגם כיתה של 150, אם
היה לו את הכלים הנדרשים מבחינה של משמעת, ושאני הרבה פעמים העברתי שיעורים ל-150 תלמידים, כי פתאום אמרו לי, המורה הזאת חולה, המורה הזה, בוא נאחד כיתות, בוא נעביר את זה לספרייה, בוא זה. והיה שיעורים טובים. הוא אמר לי, אתה שקרן, אתה לא היית מורה. אתה יודע, הדף שלי בפייסבוק, במשך שנים, אתה זוכר איך הוא היה נקרא? יומנו של מורה. כן. ועקבו אחריי, לא יודע. לא, אבל רגע, היה תמונות? כן, כן. היה תמונות שלך, מלמד, שלך תלמידים. כן, הכל. אז תשמע, עקבו אחריי. לא, גם לי, תסתכלו בפייסבוק. עשרות אלפי מורים עקבו אחריי. ועדיין היום אני מעלה משהו לשביתה איטלקית, אז שאומרים לי, לך תהיה מורה ואז תבין. עכשיו, דרך אגב, עכשיו צריך לומר את זה שני דברים. אחד מהותי ואחד מהצד. קודם כל, גם מי שלא מורה, יכול להעביר ביקורת על מורים. תהיו מספיק, מה שנקרא, עמידים בעמדתכם, בסדר? עם ביטחון עצמי כדי לקבל ביקורת מבחוץ מאנשים שמשלמים את השכר שלכם. או יותר מזה, תלמדו טכניקות. אני לא העברתי שיעור ל-150 איש רק בגלל שאני סופר קריזמטי. זה לא עובד ככה. יש מרצים אולי יותר קריזמטיים ממני שמצליחים להחזיק 150. אני קריזמטי, הכל סבבה, אני יודע. אבל מול כיתה של מתבגרים שלא בא להם עליך כרגע, לא שהם צופים ביוטיוב מרצונם חופשי, לא בא להם כרגע. אתה לא יכול להחזיק 150 איש בלי טכניקות. טכניקות זה אומר, נגיד, בוחן בסוף שיעור, על השיעור הספציפי הזה, שהבוחן הזה נכנס לתעודה, וזה עובד, זה עובד כמו קסם. מורים שישמו את זה, דיברו איתי בטלפון, ביקשו עצות, עשו את הדבר הזה, שיעור אחד לאחר מכן כבר השיעור נראה פלס. דרך אגב, גם בלי גיבוי... בלי קריזמה, בלי כלום. גם גיבוי מההנהלה צריך במקרים האלה. אבל זה כבר לשם את העולם. אני אוהב דברים שהם... גם מורה יכול. ברוב בתי הספר, ברוב הגילאים, אני מסכים איתך שאפשר. מה? אבל שמורה יכול, שיש, בואי נקחה, לא כולם, יש מורים מסוימים, בכל בית ספר, שיכולים ללמד בצורה שונה מהשיטה שבה מלמדים היום. וגם כמות שונה. לא, שיטה וכמות. עכשיו, דרך אגב, זה פותח נושא אחר. כי הרי לכאורה, היום החסם הגדול ביותר ללמד 150 תלמידים, הוא לא רק המורה עצמו. זה גם ההנהלה. זה האופן שבו הכיתות מתוקצבות, בתי הספר מתוקצבים. זה גם המשמעת. זה השעות, לא, זה המשמעת, זה הרבה מאוד דברים. אבל איך... גם אי אפשר להשאיר כיתה. נכון. עצם זה שאי אפשר להשאיר כיתה במערכת שלנו, היה לי תלמיד שנכשל בכל המקצועות, בכולם, לא והוא הגיע אולי ל7 ימי לימודים לאורך כל השנה. הוא עלה כיתה. אם פעם אחת אתה עושה אותו למשל ולשנינה, אתה מזמין אותו במחצית, אתה אומר לו, תקשיב, אם יש לך מעל 10% חיסורים במחצית הבאה, אתה לא עולה כיתה. אתה חוזר לכיתה ח'. הוא לא היה ממשיך להתנהג בצורה הזאת. או שהוא היה נושר, דרך אגב. אין לי בעיה נושר. אבל שאר החברים היו רואים, מה? התלמיד הזה לא המשיך איתנו, הוא נופה. המערכת דאגה לטפל בו. יש לי משהו נורא מעניין להגיד בהקשר הזה בדיוק. היום כבר לא נשארים כיתה, אין את הכלי הזה. אי אפשר להגיד לו בבית ספרנו, אפשר להעביר תלמיד מבית ספר, באמצע השנה בוודאי, אז הוא ממשיך למרר לכולם את החיים זה. ואי אפשר להשאיר כיתה, ואי אפשר כלום. הוא פשוט ממשיך הלאה. ואז כשהוא מגיע בגרויות, אז הוא פוגע בממוצע בית ספרי, אז יעבירו אותו גם ככה, כאילו, הוא יפגע בממוצע בית ספרי. בבית ספר שעבדתי בו, היה מעל 95%. עכשיו שאתה בא להגיד משהו רע. כי אם משהו רע, אתה זוכר את השיטה שלנו. חבר שלי. מורה שאני מכיר סיפר לי. לא, בבית ספר שעבדתי בו, היה מעל 95% בגרות, בבית ספר בשכונה, לא איי. לא ברחביה, או בבבלי, או בלא יודע, זה תיכון בהרצליה פיתוח. לא. לא. 95% כולל חינוך מיוחד. גם בתוך החינוך המיוחד היה להם מעל 90% של בגרות מלאה. מה זה? זה פשוט צחוק מהדבר הזה שנקרא בגרות. תשמע, משהו מעניין. אני הרי עכשיו כותב ספר על מערכת החינוך, מקווה שהוא יצא עוד כמה חודשים. ובמסגרת הספר אמרתי, בוא נחפש מקומות שבהם זה עובד אחרת. עכשיו, לא הלכתי לארצות הברית, ולא הלכתי לפינלנד, ולא הלכתי כאילו למקומות המוכרים. ארצות הברית כאילו שוק חופשי, למרות שזה לא באמת שם ככה. מערכת החינוך הלכתי לפינלנד שכולם מדברים עליו, יש סרטונים. אמרתי, נחפש מדינה, בסדר? שמערכת החינוך בה התפתחה פחות או יותר כמו שלנו, בסדר? אתה יודע שהייתה מאוד סוציאליסטית בהתחלה, ולאט לאט השתנתה. מדינה שיש בה גם יחסית גיוון, בסדר? שהייתה בממשלה יחסית ריכוזית, ושעברה גם רפורמה משמעותית. והלכתי להולנד. וראיינתי לפני שבוע מישהי מהולנד, שהייתה כתבת חינוך בישראל, ואז עברה להולנד, ועכשיו היא מתמחה שם במערכת החינוך, הקימה שם בתי ספר ועשתה הרבה דברים. שבוע הבא אני גם מראיין מורה ומנהל משם. מה ההבדל הכי משמעותי בין מערכת החינוך בהולנד למערכת החינוך פה, וזה מתקשר בדיוק לדברים שעכשיו דיברנו עליהם. היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט, ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו.
אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס, כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על על המשמעות פלוס, כאן למטה, ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם. הם משנים, הסכמי השכר, גמישים, תשמע, אני אומר לך, אז הם יותר אירופאים, אז